שעובר בים חייב לשלם עכשיו, אם אתה אחד מהאנשיו של הנסיך ג'ון, המחיר כפול ומכופל, הבנת? לא, אבל לא. מה? לא מהאנשיו של הנסיך ג'ון ולא מבין. מבינה? נערה, לא מבינה. אני כן מבינה, אתה פגעת בי, אתה ממש פגעת בי. היא אף פעם לא מפספס. טוב שיש פעם ראשונה. לא נפצעתי אגב, תודה על ההתעניינות, אבל אתה יכולת ממש לפגוע בי. את יכולת ממש לעבור פה את הגבול. מה את בכלל עושה פה? מה אתה עושה פה? אני שאלתי קודם מה עושה נערה לבד ביער. אני לא לבד. אני לא לבד, ברור, ואני אמא משרס. מציע לך להסתלק, אה? סליחה? היער הזה לא שלך, מותר לי לעצור, מותר לי לעבור, מותר לי להתאמן בחץ וקשור, זה לא משהו שבחורות עושות. זה לא משהו שבחורות עושות? למה לא? כי הן פשוט לא טובות. איך זה יש לך דעות קטומות? אין דבר קטום, זה רק עובדות, בחורות לא יכולות לראות. זה מה שאומרים, וזה נכון. זה קשקוש, אתה לראשון, שחושב שהוא כזה נבון. ציפי גם מבריק וגם גאון. איזה מילים, איזה מילים, זה מיותר, זה מלחמה. הכל כדי לנצח. לא, פשוט לא יכול להודות שיש מישהי יותר טובה ממך. אין דבר כזה. אין מישהו יותר טוב ממני, אין מישהו שיכול לנצח אותי, אין מישהו שיורה כמוני. החצים הכי מדויקים בכל הממלכה. מישהו יורה פה חצים כמו מטורף. לא אני. אמרתי לך שאני לא לבד, רואה בול. איך אני יכול לדעת שלא פשוט לקחה את החץ הזה ותקעה אותו סתם ככה בתפוח? סתם ככה? אתה קורא לי שקרנית? אך תצטרת לאחרי בירתי, אבל אני חוששת שמאוד מאוד מסופן פה נמצא פה בפעם אחרת. מי? ואת האיש שאנחנו מחפשות. יש מאוד בעיר שהוא חי ביער, איש ישר, חכם, הגון, רודף צדק. כן, ואני מאמינה להם כי המצב שם כל כך קשה, אז... אנחנו רוצות לבקש ממנו עזרה. אומרים שהוא... אגדה. באמת? מה, ואיך, איך? איך קוראים לאגדה הזאת? לא זוכרת איך קוראים לו, רולינג הוד, כן? לא כאילו. אולי רובין הוד. מה? אתה מכיר אותו? מכיר אותו. מכיר אותו? זה לא משנה. אם האיש הזה באמת קיים, אנחנו נמצא אותו בפעם אחרת, בלי שכל מיני טיפוסים יהירים שחושבו את עצמם בלי סיבה, יפריעו לי בדרך. נלך. איזה מילים, זה מיותר, זאת מלחמה מתישה.
ולא. זה רק בגלל דעות.